אז אני הולך לעבור כל יום על דף נחיתה של בעל עסק ולהגיד לו האם הדף הוא ממיר או לא ממיר. והיום אנחנו עם תמר בן מאיר. אז בואו נתחיל. תמר, קודם כל מאוד אהבתי בדף שלך שאת שואלת שאלות שגורמות לי להבין שאני צריך אותך. מתי הפעם האחרונה הגעת למשחק או תחרות בשיא הביטחון? מתי פעם האחרונה ידעת להתמודד עם הלחץ? בנוסף, מאוד אהבתי את זה שאת הצגת את זה שאת סגנית אלופת ישראל ואלופת הליגה. זה גורם לי להבין שאת המומחית בתחום, שאלייך אני צריך להגיע. כל הכבוד, תמר. אם הייתי צריך לשפר משהו בקופי של הדף שלך, הייתי מוסיף לכאן פסקה ששוללת חלופות שיש להן, כמו למשל ללכת לפסיכולוג, אולי למטפל NLP. הייתי עושה פסקה שבה אני שולל את כולם ומסביר למה כדאי לבוא דווקא למאמנת מנטלית לספורטאיות. גם חסר לי כאן שאלות תשובות, סרטון שלך מספרת על עצמך, המלצות של הבנות. כמובן שאם את עושה דף שהוא ארוך קצת יותר, אז עדיף שתשימי כמה תפסים להשארת פרטים. ומבחינת העיצוב של הדף, הבעיה העיקרית בעיצוב של הדף שלך זה שהעיצוב הוא מאוד סטנדרטי. זאת אומרת, כל אחד יכול לעשות אותו. אם אפילו הלקוחה שלך יכולה לעשות את העיצוב של הדף שאת בנית, אז למה שהיא תחשוב שאת הכי מקצועית בשוק? ולסיכום, הדף שלך הוא לא ממיר. אבל אני רוצה להגיד לך כל הכבוד על הניסיון הראשון שלך, כל הכבוד שקפצת למים, שבנית דף נחיתה בעצמך, ויאללה, מאחל לך שהדף הבא יהיה הרבה יותר מקצועי ומקווה שהתיקונים האלה יעזרו לך.